שלום לכם, תוכנית אחרונה של והרי החדשות, גם היום נהיה אתכם עד השעה 5. הנה מה שקרה היום, פרשת הטרור היהודי. ארבעה מהנערים העצורים בחשד לרצח איישה ערבי שוחררו היום למעצר בית בתנאים מגבילים. מעצרו של קטין אחד הוא ארך בשישה ימים נוספים, מיד נהיה כאן עם כל הפרטים מהדיון. בחירות 2019, דריכות גבוהה במפלגת העבודה, ח"כים במפלגה ינסו להפיל היום בהצבעה את דרישתו של יושב ראש אבי גבאי לקבלת שלושה שריונים ברשימה, דריכות גם בקרב חברי סיעת הליכוד לקראת פתיחתה של הלאומיאדה באילת. שני כתבי אישום הוגשו בפרשת רצח הנערה יארא איוב מגוש חלב. מרבית פרטי המקרה הזה עדיין אסורים בפרסום, אבל אלו שכן מותרים מציירים תמונה של רצח מתוכנן ואכזרי של החשודים במעשה. תקלה שבשגרה, שוב תקלה בקו הרכבת לירושלים, ה-38 במספר מאז נחנך הקו הזה, רק לפני 3.5 חודשים. גם הפעם בוטלו רכבות. וגם העתיד כבר כאן על האנשים שקידמו את הטכנולוגיה צד אחד קדימה והשתילו בגופם שבב אלקטרוני שמאפשר לפתוח את הרכב, לענות לטלפון ולבצע שלל פעולות ללא אמצעים ועזרים חיצוניים. מיד כל אלו, אבל קודם כל הפסקה קצרה לתשדירים, אנחנו כבר חוזרים. שייסרית, מוכנה? מוכנה. וואלה יופי! כתובה? אליזבת השנייה, הצטקים. יאיר, הוא איך נאמר, לא האפוד הכי זוהר ברכב. בון שאנס. סליחה, אני לא מפחד. תאכל חרה, תינוק חמדן. הערב בכאן 11, ב-9 המרדף, ב-10 פעם בשבוע עם תום אהרון. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. מחר בסוכן תרבות, כל התרבות שצריך לסוף השבוע, הסדרה מונה, הסרט פרה אדומה, ג'וזי קאץ בשאלון, דיוויד בוי, הוא לא יגיע, אבל נדבר עליו, מחר ב-6:30. נתראה. מה לי ולאיש הזה? השלווה שלו מוציאה אותי מדעתי. גם ככה יש לי 5 ילדים. מה, אני צריך עוד אחד על הראש? שיחזור לרדיו. שם הוא נראה הכי טוב. להיות עשירי במניין לא הייתי לוקח אותו. זה הכי חזק שלך? שייגץ. ילד. פישר. זו תחילתה של זוגיות מופלאה. קלמן וסגל. תוכנית יומית עם זווית. מיום ראשון. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. חזרנו ואנחנו פותחים בהתפתחויות האחרונות בפרשת הטרור היהודי. בית משפט השלום בראשון לציון הורה לשחרר למעצר בית 4 מתוך 5 הקטינים החשודים שנעצרו בפרשת רצח הפלסטינית איישה ערבי. מעצרו של החשוד הנוסף הוא ארך ב6 ימים נוספים. אני חושב שלא צריך להכביר מילים על מה זה אומר. זה אומר שמה שטענו מהרגע הראשון היה נכון. לא היה צריך לעצור את הנערים הללו שהם לא קשורים בשום דרך לאירוע הזה. אנחנו מצרים וכועסים וכואבים, ולא נוותר עד שישוחרר גם מהעצור הנוסף שמעמדו זהה לאחרים. כתבתנו בשטחים כרמל דנגור, אז כאמור, יש עדיין חשוד נוסף שעצור, ואנחנו שומעים את באי כוחם של העצורים הנוספים. הם מרגישים שהם קיבלו איזושהי רוח גבית לכל הטענות שלהם עד כה. כן, הם אומרים היום, זה מה שאמרנו מלכתחילה, אמרנו שהתיק הזה התפורר, וכך קורה. תכף נתייחס גם לטענות שלהם, אבל קודם כל, באמת החלטה מאוד מאוד דרמטית של בית משפט השלום בראשון לציון הבוקר. הוא משחרר בעצם 4 מתוך 5 החשודים במעורבות ברצח איישה ערבי, פרשה שנחקרת כחשד לטרור יהודי. מעצרו של החשוד האחרון, היחיד שנשאר במעצר למעשה, מוארך עד יום שלישי. המשטרה, צריך לומר, למעשה מבחינה בין החשודים. היא אומרת שהראיות שקושרות את אותו חשוד שנשאר במעצר הן חזקות יותר, החשד נגדו חזק יותר, והנה חלק מההחלטה שמותר לפרסום. העבירות המיוחסות לחשוד מקימות עילות מעצר מובהקות מסוג מסוכנות וחשש לשיבוש הליכי חקירה, והן אינן מאפשרות את שחרורו. בעקבות ההחלטה הזו, כפי ששמענו, תקפו עורכי הדין את השב"כ,
השבק מנגד אומר שמדובר במאמץ של גורמים בעלי אינטרס לשבש חקירה. ודבר אחרון שנגיד, אם החשדות נגד אותו חשוד חמישי לא יבשילו, ואם לא נראה מעצרים נוספים בפרשה, ייתכן בהחלט שהיא תישאר בלתי מפוענחת. כן, נמשיך ונעקוב. כרמל דוגור, תודה רבה. תודה. מתיחות רבה לקראת הכינוס הערב של ועידת מפלגת העבודה בגני התערוכה בתל אביב. צירים בוועידה קראו לגיוס כללי כדי להתנגד להצעה של היושב ראש אבי גבאי להרכב הרשימה לכנסת, שבה מוקצים לו שלושה שריונים. ראש התחום הפוליטי יואב קרקובסקי, שלום. כבר שמענו ניסיונות של כל מיני חברים במפלגת העבודה שאומרים מבעוד מועד נסכל כל ניסיון וכל צעד של היושב ראש גבאי. מה הסיכוי שלהם להצליח הערב? אפסי. פשוט ככה, בזה אפשר לסיים. הניסיון שלהם, הניסיון לעשות את זה הוא יפה, דמוקרטי, אבל למעשה בוועידה חדשה, חגיגית, 89 ימים לפני הבחירות, קשה לי לראות מצב שבו יושב ראש מפלגה מועמדה לראשות ממשלה לא מצליח להעביר שני דברים שהוא מבקש. אחד, את חוקת הבחירות, ובה הוא מבקש לעצמו שלושה שריונים עד המקום ה-16, ולמעשה חוקה חדשה שאמורה להיות תקפה לאורך כינוסה של הוועידה העשירית, שהיום בעצם חונכת את שעריה לראשונה, ועידה שנבחרה לפני שלושה שבועות, רגע אחד לפני שיצאנו לבחירות. וזה לא משנה את העובדה שגיוס כללי אכן נקרא על ידי שורה ארוכה מאוד של מתנגדים לגבאי, חברי הכנסת נחמיאס ורבין וקבל ויוסי יונה וגם דני עטר. בואי נשמע את איתן קבל זועם במיוחד הבוקר בשיחה עם דובי גילהר ביומן הבוקר של כאן רשת ב'. מפריימריז חדש ועד ציפי לבני בחזרה שתוביל את המחנה הציוני, שכולנו יודעים, גם אתה יודע, שיש לה את היכולת להביא הרבה יותר מנדטים, יותר מפי שניים. כן, טוב, ציפי לבני הופכת להיות המושיעה הגדולה בפוטנציה של מפלגת העבודה. בוא נדבר על עניין נוסף, כי היום באילת נפתחת הלאומיאדה, אותה מה שהכרנו כלקודיאדיה. לקודיאדה רגע לפני הפריימריז, מי מגיעים לשם עם הגב אל הקיר? כולם. פשוט. כולם. אתה הבאת נחרץ היום, קרקוב. כן, לא, אין מה לעשות. אנחנו כבר מתקרבים 89 ימים לבחירות, צריך כבר לראות מעשים פוליטיים, לא משחקים מקדימים. ומה שקורה עכשיו, זה את רואה כאן את התמונות שהיו במרכז הליכוד בסך הכל לפני יומיים, וכן, איוב קרא כתב היום לתומכיו, אני בדרך לאילת. מדוע? כי הוא צריך לעשות פריימריז. עכשיו, ברשימה הארצית זה אפילו יותר קשה, ואין כמעט שר אחד ששמעתי, ששוחחתי איתו בתקופה האחרונה, שלא מתכנן להגיע. גם כאלה שלא היו מעולם בליכודיאדה, שהפכה להיות הלאומיאדה כדי לא לעצבן את מבקר המדינה, וגם כאלה שכבר הגיעו גם בעבר, כולם בדרך לשם, חלקם לילה אחד, חלקם שני לילות עד שבת. המטרה היא באמת לאסוף כמה שיותר תומכים, לחלק כמה שיותר פליירים, ללחוץ כמה שיותר ידיים, וזאת על מנת לעבור את הסיבוב הראשון של הפריימריז. ומה זה הסיבוב הראשון של הפריימריז? אלה הם הבחירות שכבר הצבעה בהם החלה בשעות הצהריים באילת, וזה בעצם הרכבת רשימה של ליכוד פלוס מפלגות ימין נוספות, כי גם מתמודדים נוספים ממפלגות אחרות מוצגים שם ברשימה הזאת, וזה בעצם הסיבוב הראשון של הפריימריז לקראת הסיבוב האמיתי בחמישה בפברואר. יואב קרקובסקי, תודה רבה. תודה. בבית המשפט המחוזי בנצרת הוגשו היום כתבי אישום נגד שני נאשמים ברצח הנערה יארה איוב מגוש חלב. נזכיר, גופתה של יארה, בת 16 בסך הכל, התגלתה לפני כחודש וחצי בפח אשפה ביישוב של מגוריה, לאחר שהיא נעדרה כשלושה ימים מביתה. כתבנו חן ביאר, נזכיר שוב, פרטים רבים בכתב האישום הזה עדיין חסויים, אבל מאלו שכן ניתן לראות ולומר, עולה תמונה מאוד מאוד קשה ואכזרית. נכון, התמונה שעולה היא תמונה של רצח מזעזע. אותם שני נאשמים, אחד מחמוד אבו זיינב בן 29 מג'יש גוש חלב, השני כאמור קטין, אנחנו לא יכולים לפרסם את שמו ואת פרטיו. הם המתינו ליארה איוב במאפייה, הם ידעו שהיא תגיע לשם בשביל לקנות עוגת יום הולדת בעבור חברה שלה, הייתה בדרך למסיבת יום הולדת, ושם הם מבצעים בה, הם למעשה רוצחים אותה רצח מזעזע, משספים את גרונה, דוקרים אותה ועוד מספר מקומות בגופה, ולאחר מכן, כפי שציינת, מחביאים את הגופה שלה בפח אשפה סמוך למקום. במשך כמה ימים הייתה יארה איוב בגדר נהדרת, ורק לאחר מכן, לאחר שנמצאה הגופה, הבינו שיש כאן
תיק של רצח. מה שנותר בעיקר מעט לוט בערפל זה שאלת המניע. המניע לרצח הזה, אנחנו עדיין לא יכולים למסור יותר מדי פרטים. כל מה שניתן להגיד זה שהייתה מערכת יחסים בין אבו זיינה בנאשם לבין יארא איוב הנרצחת המנוחה, שבמסגרת אותה מערכת יחסים הוא נתן לה בניגוד לרצונו סכומים של כמה מאות שקלים בכל פעם, סכומי כסף, עשה את זה כאמור בניגוד לרצונו, ובשלב מסוים הוא כנראה מעס בהסדר הזה, במציאות, בסיטואציה הזו. כן, נתקלנו בתקלה. תודה רבה לך, חן ביאר, על הדברים הללו. יותר מ-100 מפגינים בשעה זו מול תחנת הכיבוי ברחובות, בדרישה לפטר את הקצין האלים ומפקד התחנה. ההפגנה מגיעה בעקבות הפרסום בכאן חדשות, לפיו קבאי בן העדה האתיופית הותקף על ידי קצין, ובתחנה פשוט תייחו את האירוע. אוריאל קיים, אתה מי שחשף את הסיפור הזה, ואתה גם נמצא בהפגנה. שלום. כן, שלום דניאלה, אז באמת יותר מ-100 מפגינים כאן בשעה האחרונה מול תחנת הכיבוי ברחובות. ממש בדקות האחרונות הם גם נכנסו לתוך התחנה למורת רוחם של השוטרים שמנסים ככה למנוע את כניסתם ולגרום להם לצאת החוצה, בינתיים ללא הצלחה. המפגינים דורשים גם את פיטורי הקצין התוקף, הקצין האלים שגם שבר ביצה על ראשו של הקבאי ממוצא אתיופי וגם התבטא נגדו בגזענות חריפה, אבל הם דורשים גם את פיטורי תוריו של מפקד התחנה לטענתם, וגם כפי שאנחנו פרסמנו, הוא היה עסוק בלטייח את הסיפור הזה במקום לטפל בו. בין היתר הוא הרחיק את אותו קבאי מהתחנה, אותו קבאי שהוא הקורבן, צריך לומר, הרחיק אותו מהתחנה לתחנה אחרת שממנה הוא שב רק בימים האחרונים. כמו כן הוא הכניס תיק, הוא הכניס מכתב חריף לתיקו האישי שבעצם קושר גם אותו למקרה האלימות והגזענות. אז מה שקורה מאחורי באמת המפגינים זוהמים וקוראים לפיטורי הקצין וגם לפיטורי המפקד, נושאים שלטים די לגזענות ועוד משפטים מהסוג הזה. עכשיו אנחנו רואים פה שהמשטרה, השוטרים מנסים שוב לגרום למפגינים לצאת משטחי התחנה. כן, תודה רבה אוריה, אנחנו נמשיך כמובן ונעקוב אחרי החשיפה החשובה הזו שלך. 2019 רק החלה, וכבר פועל ראשון משלם בחייו בתאונת עבודה. גבר בן 46 נפל היום אל מותו מגובה רב באתר בנייה בנתניה. כתבתנו הדס גרינברג, הגעתי מהפרטים. נכון דניאל, אז אנחנו יכולים לציין שמדובר ביד רג'ב בן 46 מטול כרם. הוא הרוג היום בבוקר מתאונת העבודה הזאת באתר הבנייה בנתניה. מדובר באתר שנמצא ברחוב אבא הלל סילבר בנתניה. בניין שכעת בונים אותו בין 4 קומות, ורג'ב היה על הגג, על הקומה הרביעית, משם הוא בעצם נפל אל מותו. עם ההגעה של כוחות ההצלה, הם נאלצו לקבוע את מותו, מכיוון שלא היה ניתן לטפל בו בעקבות מצבו הקשה. ואנחנו יכולים לספר עכשיו לראשונה שרג'ב נמצא ללא הריתמה שמיועדת לפועלי בניין בגובה, והוא בעצם עבד כך, ללא הריתמה הזאת שהייתה יכולה להגן על חייו. ואין ספק שהאמצעי הבטיחות הזה מוכיח שוב עד כמה הוא יכול לגבות קורבנות. רג'ב הוא הקורבן הראשון באתרי הבנייה לשנת 2019. אז מה, יש פה איזשהו עניין של רשלנות, אם את אומרת שהייתה חסרה אותה הריתמה? מצד מי? ודאי, יש את קבלני הבניין שהם אחראים כמובן לספק את אמצעי הבטיחות לעובדים שלהם. חלקם לא עושים את זה בצורה שבו הם מתבקשים, לפחות על פי חוק. ורג'ב הוא דוגמה אחת לכך. צריך לציין שהאירוע הזה עכשיו נמצא תחת חקירת משטרה, והם בודקים מה גם גרם לנפילתו, האם זו הייתה מידע או שמא סיבה אחרת. אבל מה שבטוח שאם רג'ב היה את הריתמה הזאת, הסיפור הזה היה נגמר אחרת לגמרי. ואנחנו מאוד מקווים שלפחות בהמשך, ציינו, הוא ההרוג הראשון ב-2019, 2018 נגמרה עם 41 הרוגים. כן, ממש מכת מדינה הזו הייתה ב-2018. לחלוטין. כן. הדס גרינברג, תודה רבה. 38, זה המספר הבלתי נתפס של תקלות שנרשמו בקו הרכבת החדש לירושלים, שנחנך רק לפני 3.5 חודשים. וכך גם הבוקר, כתבנו שרון עידן, מה הפעם גרם לשיבושים ברכבת בקו הזה?
אכן, גם היום ברכבת לירושלים, במה שכבר זכה לכותרת רכבת ההפתעות, שוב תקלות. הפעם הבוקר הזה הקטר החשמלי לא עובד ברכבות הראשונות. לא ברור בדיוק מה הבעיה, אבל כנראה שמדובר על בעיה חשמלית בקטר עצמו, ולכן הרכבות הראשונות מירושלים לנתב"ג ומנתב"ג לירושלים שוב מבוטלות. כמעט 40 תקלות, 38 זה המספר המדויק, ובאמת הבלתי נתפס ש הקו הזה חווה מהרגע שהוא התחיל לעבוד, לפני קצת פחות מארבעה חודשים. בהמשך היום, בשעות הבוקר המאוחרות יותר, הרכבות חוזרות ופועלות כסדרן, אבל אין לי ספק, הקו הזה לא מפסיק להפתיע. גם הבוקר הזה, שוב, בפעם ה-38, עוד פעם תקלות וביטולים. בהחלט. טוב, עוד עניין, החל מהבוקר כדאי מאוד שנחבוש קסדה כשאנחנו עולים, גם על אופניים חשמליים, גם על קורקינט. כן, כחלק מהתקנות החדשות שבעצם קשורות בעיקר לרוכבי האופניים החשמליים, למעשה מהיום לא רק ילדים או בני נוער, כל אחד ואחת מאיתנו חייבים לחבוש את הקסדה 24 שעות ביממה בכל דרך ובכל נתיב. מי שיתפס על ידי פקחים או על ידי שוטרים של משטרת התנועה כשהוא בלי קסדה על ראשו אגב רכיבה, יקבל כרגע קנס של 250 שקלים, קנס בהחלט מכובד, אבל בעוד לא הרבה זמן הקנס הזה יגיע ל-1,000 שקלים. מהיום חייבים לכל מי שרוכב באופניים חשמליים בכל מקום, כמובן לשמור על הבריאות והחיים שלנו, ומי שזה לא משכנע אותו, לפחות כדי לא לקבל קנסות. בהחלט. שרון עידן, תודה. הבוקר חשפנו בכאן רשת בית איומים על חייו של רופא יחידת הקנאביס הרפואי במשרד הבריאות, בידי מטופל שלא היה מרוצה מכמות הקנאביס שקיבל. שלום לראש תחום הבריאות שלנו, קטי דור, את חשפת את הסיפור הזה, ואם הוא לא מקומם מספיק, אז אנחנו מבינים שהרופא שרצה שיהיו סביבו מצלמות, שיעקבו, שיעזרו, לא יקבל את זה בגלל היעדר תקציב. נכון, מדובר במטופל שלא היה מרוצה מהאופן שבו הוא קיבל את הקנאביס הרפואי, והוא התחיל לכתוב הודעות אס-אמס לדוקטור מיקי דור, היועץ הרפואי של יחידת הקנאביס הרפואי במשרד הבריאות, והוא לא הסתפק בזה, ואז הוא הגיע אליו הביתה, דפק בדלת, דוקטור מיקי דור פותח לו את הדלת, והוא אומר לו, אני רוצה כך וכך, זה לא מספיק לי, לא מתאים לי. דוקטור מיקי דור מבקש ממנו לעזוב את המקום, הוא צועק, מיקי דור סוגר את הדלת, הוא ממשיך לצעוק בחוץ. מיקי דור פונה למשטרה, המשטרה חוקרת, מוציאה צו הרחקה. אותו אדם גם כותב לו מכתב. הנה אנחנו רואים אותו. הוא מאיים עליו במכתב, הוא אומר לו, לא מקובל, הוא כותב לו, לא מקובל שתעשה סלקציה רפואית ותמשיך בעבודתך בירושלים. נדרש ממך להמיר את האישורים למרשמים כדי שלא יפגעו בך ולא יישפך דם. כך כותב לו אותו מטופל. המשטרה כאמור מוציאה צו הרחקה ל-60 יום, אבל הוא ממשיך להטריד את דוקטור מיקי דור. בואי נראה דברים שהוא אמר לנו היום. המשפחה שלי מוצרדת, אשתי דואגת, הבנים שלי מוצרדים, אני לא אתן לזה לשנות לא את שגרת חיי ולא את להפריע לי במאמצים לקדם את הנושא האמיתי של הטיפול האמיתי, וכל הרעשים מסביב לא ישנו את זה. כן, קטי, אז זה המצב הקטע, אבל מה אומרים, זאת אומרת, מה עושים מכאן והלאה? משרד הבריאות התכוון להתקין מצלמות אבטחה בביתו של דוקטור מיקי דור, אבל אז חזר בו, כי הוא אמר, מטעמי תקציב, וזה מאוד מטריד, כי כמו שאנחנו יודעים, האלימות כלפי צוותים רפואיים רק הולכת וגואה, וכבר ראינו מקרים קיצוניים מזה. כן. קטי דור, תודה רבה עם הסיפור המטריד הזה. על רקע הקשיים להעביר את מימון הגדר בגבול מקסיקו, נשיא ארצות הברית דונלד טראמפ יורד לשטח ויגיע לקראת שעות הערב שעון ישראל לראות במו עיניו את ההתרחשויות בסמוך לגדר הגבול. שליחנו בוושינגטון, נתן גוטמן, נשאלת השאלה, מה בעצם יכול לצאת מביקור כזה פרט לכמה תמונות שמצטלמות טוב? שום דבר. מדובר בהצגה של דונלד טראמפ שנועדה להמחיש בעצם לציבור האמריקני למה אנחנו נמצאים במצב חירום. הוא אמר מהבית הלבן לפני זמן קצר, לפני שהוא יצא, הוא אמר שהוא לא מוותר בעניין החומה, ושהוא שוקל שוב להכריז על מצב חירום אם המסע ומתן לא יביא לאיזשהם תוצאות, והביקור הזה היום אמור להמחיש את זה לציבור האמריקני. הוא יעמוד שם במקלן, טקסס, יראה היכן נמצאת הגדר, ידבר עם סוכני גבול שיספרו לו על
הסכנות וגם לציבור האמריקני, אבל זה לא משנה הרבה, לא בדעת הקהל ולא במסע ומתן עם הדמוקרטים. אתמול היה עוד ניסיון שהסתיים בפיצוץ, כאשר דונלד טראמפ שאל את ננסי פלוסי, יושבת ראש בית הנבחרים, אם אני אפתח מחדש את הממשלה, האם תתמכי בחומה? היא אמרה לא, ואז טראמפ קם ויצא. לדברי הדמוקרטים, הוא דפק בידו על השולחן, טראמפ מכחיש את זה, אבל העובדה היא שהוא פיצץ את הדיון, ולכן אין כרגע מסע ומתן. השבתת הממשל נכנסת כבר ליומה ה-20, וזה בהחלט מורגש בעיקר אצל העובדים. דונלד טראמפ אומר, אני לא מוותר על החומה, והיום בלילה, לפי שעון ישראל, נוכל גם לראות אותו באזור הגבול. אז נשאלת השאלה, אתה אומר שעם הדמוקרטים יש איזשהו מצב כזה שלא מצליחים להגיע לפתרון בשיחות. השאלה, מה קורה מתוך הרפובליקנים? האם יש תמיכה בדונלד טראמפ? האם עומדים מאחוריו בכל המהלכים הללו? דונלד טראמפ אמר ממש לפני שעה קלה, לפני שהוא אמרי, שהוא מעולם לא ראה אחידות כזאת בצד הרפובליקני, ובינתיים הרפובליקנים, לפחות בסנאט, עומדים מאחוריו. ישנם כאלה, וראינו כמה בבית הנבחרים אתמול כבר, שאמרו, חייבים לפתור את המשבר הזה, בוא נפתח מחדש את הממשלה ואחר כך נתווכח על חומת הגבול. כרגע הם המיעוט, וצריך לזכור, גם אם כל הרפובליקנים יסכימו עם הדמוקרטים ויעבירו חוק תקציב שיפתח מחדש את הממשלה, עד שדונלד טראמפ לא חותם עליו, זה לא עוזר. תודה רבה, נתן גוטמן, כתבנו. תודה רבה. ישראל נחשבת מאז ומעולם למעצמת ההייטק וטכנולוגיה, אבל יש מי שלקחו את זה צעד אחד קדימה. קהילה שלמה הולכת וגדלה כאן בארץ של אנשים שהשתילו בגופם שבבים אלקטרוניים. יפעת עמיאל פגשה אותם, הנה קטע מכתבתה שתשודר במוצ"ש בחדשות השבת. שבבים שמושתלים מתחת לאור הם כבר מזמן לא מדע בדיוני. זה שחרבים, כל הכבוד, כל הכבוד. איך אתה מרגיש? כואב. עומר בן 29 הוא הישראלי הראשון שהשתיל לעצמו שבבים אלקטרונים. אז אצלי השבבים מושתלים ממש כאן בין האצבע לגודל ביד. זה השבב הראשון שהוא? זה השבב הראשון, הגדול יותר, הוא ממש בולט, אפשר לראות אותו. ממש מרגישים אותו כן. על האור. לעומת זאת, השבב שפה הוא כבר שבב קטן יותר, ובאופן מפתיע הוא... אני אפילו לא מצליח להרגיש אותו, רק עם מגנט אני יכול למצוא איפה הוא נמצא. אפשר פשוט לתכנת אותו עם הטלפון. אז למשל, כרגע הוא מתוכנת להיות איזשהו כרטיס ביקור. אז אפשר ממש לקחת את הטלפון ולסרוק את היד. הוא מצא את הטאג. כן, קצת כמו סיפורה של שפחה, רק אולי גרסה עדכנית יותר. בכל אופן, זה במוצא שבחדשות השבת. המערכת החורפית אמנם נרגעה היום מעט, אפילו השמש קצת קפצה לבקר, אבל התוצאות של המערכת החורפית הזו מורגשות היטב בצפון. ראינו זרימה עזה של נחלים, וכמובן שלג שכיסה את אתר החרמון, שם נמצא כתבנו רובי אמרשלג, הרקע היפהפה הזה מאחוריך. אתה יודע, לא צריך להכביר במילים, הוא כבר אומר את הכל. שלום לכם מהר הגבוה בישראל, איזה כיף לתת לכם מתנת פרידה מהתוכנית היקרה הזאת בדמות הר לבן, מכוסה בשלג, כמות נכבדת. כאן באתר חרמון, אחרי 3-4 ימים של סופה רצופה, יש עכשיו, איפה שאנחנו עומדים, 1.5 מטר של שלג, אנחנו במפלס התחתון, למעלה, במפלס העליון, יש סביב השני מטרים של שלג. היום האתר סגור כמובן, אבל עובדים כאן 24/7, גם בלילה יעבדו כאן כדי להכשיר מצד אחד את מסלולי הסקי לגלישה, מצד שני את מגרשי החנייה, כי המגרשים פשוט סתומים עד אפס מקום, בכמויות אדירות של שלג, שקשה מאוד לפנות אותו כרגע, פשוט אין לאן לפנות. הכל כאן מסביב סתום בכמויות גדולות מאוד של שלג, ואנחנו מדברים על כמות שלא נראתה כמוה כמעט 10 שנים. כל פעם שדיברנו בשנים האחרונות על שלג שירד בחרמון, זה היה בסנטימטרים בודדים. התרגשנו כל פעם לספר שכאן, באזור הזה, יש 50 סנטימטרים, שזה המינימום כדי לפתוח את מסלולי הסקי. אז כל פעם זה היה על המינימום, תוך כמה ימים כבר אי אפשר היה לגלוש, כבר המחליקיים גירדו את האבנים, כך שעונות הסקי היו מאוד קצרות, אבל מה שאתם רואים כאן עכשיו, זה מבטיח עונת גלישה של לפחות כמה שבועות טובים, חודש, בוא נאמר,
וכבר בשבוע הבא אמורה להיכנס עוד מערכת של שלג, וכאן בצפון מצפים להמוני מטיילים שיגיעו בסוף השבוע. חדרי האירוח והצימרים מלאים עד אפס מקום כבר עכשיו. האתר הזה ייפתח מחר, מן הסתם יהיה פה מאוד מאוד צפוף. כן, איזה כיף. תודה רבה לאחלה מתנת פרידה מהתוכנית שלנו. מזכיר המדינה האמריקני מייק פומפאו נושא בשעה זו נאום בקהיר, ובו הוא מתייחס להודעת הנשיא טראמפ על השגת הכוחות האמריקנים מסוריה. באות גם צפוי להעביר מסרים ברורים לשכנות במזרח התיכון, אבל עוד קודם לכן הוא קיים מסיבת עיתונאים מוקדם יותר היום. בואו נשמע את הדברים. And so it is possible to hold in your head the thought that we would withdraw our forces, our uniformed forces from Syria and continue America's crushing campaign where we have taken down 99% of the caliphate in Syria and continue that. We are intent upon that. שלום לראש תחום החוץ שלנו, מואב ורדי. בוא נדבר על הדברים שצפויים לאמר. שמענו את מסיבת העיתונאים, אבל יש גם נאום בכל זאת. כן, הנאום כבר ניסה בחצי שעה האחרונה, ומה שעולה בו, הייתי אומר, שני מסרים עיקריים. אחד, אנחנו כאן במזרח התיכון, אנחנו לא עוזבים אתכם, אנחנו גם לא נמצא מסוריה עד שנגמור את העבודה שלנו שם. אולי מסר כשקצת מנסה לא לחתור תחת האמירה של טראמפ, אבל להגיד, זה לא שאנחנו כבר עוזבים. ובעצם להרגיע את בעלות בריתה, המדינות הערביות הסוניות של ארצות הברית כאן באזור. המסר השני, איראן. ובמובן הזה, פומפאו עולה על אותה במה, בוא נאמר, באותה קהיר שבה נשא אובמה את הנאום שלו בפתח הקדנציה שלו, הנשיאות שלו, כמעט לפני 10 שנים, שהוא בעצם אמר, אני רוצה לעשות שלום עם העולם המוסלמי. פומפאו מציג את מדיניות אובמה כמה שהביאה להתחזקותה של איראן, אומר, אנחנו מתנגדים לאיראן, ובמובן הזה גם מזכיר את ישראל ואומר, לא רק שאנחנו תומכים בכך שצריך לרסן את איראן, אנחנו תומכים בזכותה של ישראל להגן על עצמה מפני איראן ולעשות את מה שהיא צריכה לעשות בשביל להגן על עצמה בפני התוקפנות של המשטר בטהרן. אומר פומפאו, בעצם ארצות הברית הייתה כוח משחרר ולא כוח כובש, ואולי כך מנסה להסביר את האסטרטגיית העל לאט לאט לצאת ממאה המזרח התיכון. כן, תגיד, איך הוא אגב מתקבל במצרים, פומפאו? אני חושב שבסך הכל בסדר, הוא נפגש גם עם הנשיא אסיסי, גם עם שר החוץ שוקרי, אנחנו רואים את תמונות מהפגישה הזאת. בגדול, פומפאו נמצא במסע דילוגים במזרח התיכון. הוא היה במספר מדינות, כולל ירדן, ועכשיו הוא במצרים, כשלמעשה הביקור הזה נועד בעצם להיות צפירת הרגעה. כי היציאה של ארצות הברית מסוריה היא מלחיצה מאוד את השותפות הערביות הסוניות, את סעודיה בעיקר, גם את מצרים, גם את ירדן, את המפרציות, בגלל מה שזה אומר מבחינת וקום שאליו תיכנס רוסיה, אבל בעיקר איראן, שהיא האויב בעין המרכזי ביותר לגבי אותן מדינות. בעצם הביקור הזה בא, כמו שאמרנו בהתחלה, להגיד, חברים, אנחנו עדיין כאן, לא ננטוש אתכם, ארצות הברית תעמוד מאחוריכם, ועדיין רואה באיראן את איום הייחוס המרכזי באזור. אז אתה אומר הרגעה לשותפות הערביות, אבל איפה ישראל בכל העניין הזה? מבקר, קופץ, במזרח התיכון, איפה אנחנו? אז הוא לא בא לפה. אולי מעניין למה, רק צריך לומר, קודם כל הוא נפגש עם נתניהו מספר פעמים, כולל ממש לפני, נדמה לי שבוע או שבועיים, או שבוע שעבר או לפני שבועיים, בברזיל. פגש אותו נתניהו, והביקור הזה נועד יותר לשותפות האחרות, אל העולם הערבי, והעמית הבכיר שלו מהבית הלבן, ג'ון בולטון, היועץ לביטחון לאומי, היה בירושלים, פגש את נתניהו, כך שאני לא חושב שבירושלים מרגישים נעלבים. טוב, הפולניה שבנו נעלבה בכל אופן, כי למה לא? בכל אופן, בשבע ורבע, בתוכנית שלך העולם היום, כמובן, סיקור נרחב של הביקור הזה. מואב ורדי, תודה רבה. תודה לך. זהו זה, אנחנו לפני סיום עם תחזית מזג האוויר. מחר ובשבת עלייה קלה נוספת בטמפרטורות. ביום ראשון הן כבר ירדו. משעות אחר הצהריים ייתכן גם גשם מקומי, בעיקר בצפון הארץ, מלווה בסופות רעמים יחידות. עד כאן התוכנית האחרונה של וערי החדשות. רגע לפני סיום אנחנו רוצים להציג לכם את לוח השידורים החדש שלנו, החל מיום ראשון בכאן חדשות. בכל יום ב4:30 ערב ערב עם דוב גילר, ב6 מהדורת 6 עם עדכון חדשות של רינת ספיבק, ב6:15 העולם היום עם מואב ורדי עם חדשות מרחבי העולם, וב7 קלמן וסגל, התוכנית החדשה עם קלמן ליבסקין ואראל סגל. זהו זה, אנחנו עכשיו נזכיר לכם שניתן לפנות אל הקו האדום של כאן חדשות במספר שמופיע ממש כעת על המסך. מערכת כאן חדשות ממשיכה כל הזמן לעדכן אתכם באתר שלנו, בפייסבוק, בטוויטר. חפשו כאן חדשות, שיהיה המשך יום שקט.
ברשת. להתראות.